טבלה מעניינת שמופיע בפעם אחת בתורה, ילחם בעזה. כן, ילחם בעזה. מעניין גם מופיע צבא, צבא, ישראל חמושים. והכי מעניין זה המקום שזה מופיע. זה מופיע בדיוק במיקום שמופיע בו החמאס ייבחר לרשף. וחמאס מינימלי בתורה שייבחר לרשף, וזה בעצם טבלה שמצאנו כבר לפני הבחירות אפילו, פרופסור ריפס והרליק מצאו שזה מאוד גבוה בסטטיסטיקה למצוא את זה, ולא יומן. הילחם בעזה מופיע עם החמאס ועם יבחר, ומה שחשוב, כמובן אנחנו כבר ראינו בטבלות ועל פי הקבלה שהמלאך הרע סמקל, הוא בעצם קשור לעזה, כפי שכתוב בספרי קבלה, מפתח תורת הקבלה, שאומר שהפנימיות של האותיות עזה, עין, יוד נון, זין, יוד יוד נון, א', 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 161, מגימטיה, וזה מרמז, כפי שאומר, מפתח תורת הקבלה, קהילת יעקב, שזה מרמז שכוח הרע שם בעזה, והוא מהמלאק, ידוע שהמלאק, הסם הוא השר של המלאק, אם כן לא יאומן, זה מופיע פה, ומצב כזה, גם ישמעאל כמובן קשור פה, זה עושה את הסרות, והכי חשוב שכתוב פה, ישובו, כן, ישובו, כן, להקריאה לשוב בתשובה, שזה הכי חשוב, כי כל הבעיות זה בגלל חטאים, כידוע. ומעניין שאז אומרים, גם מופיע פה השם, השם, כאילו רחום וחנון, לרחפיים בהרחסת באמת, שזו התפילה באמת שומרים בשעת שרה. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, משמעותית, ילחם בעזה, מחמאס, אבל הכל, כמובן, שישובו, שיקרם בתורה, מצוות, כי יש לנו בעיה, המלחמה היא מלחמה עם כוחות המלאק שרוצים למלוק את עם ישראל, כפי שכתוב בספרים שזה השם המלאק, והסם שרוצה לסמות את עיני כלב העולם, זה השכחה את ישראל, וכן, חמושים בצבא, גם הצבא היום, ומקווה שבאמת השם השם, כאילו אנחנו מכנו, נרחם עלינו ויוציא אותנו מכל הסערות הנוראות שאנחנו עומדים בהם בימים אלה.